והנה, לאחר דבריו של מר קולמן, נכנסנו לשתי מכוניות שחיכו ונסענו ישר למלון שנקרא אקדיה, אחד מבתי המלון היפים ביותר שבהם התאכסנו בערב הראשון. בדרך הייתה יפה מאוד, התפעלו מאוד ממראה הנוף והתפעלו מאוד מכל מהאורות בלילה. המטוס נחת בערך ב-10, ב-11 בקירוב הגענו למלון. הם נראו אמנם עייפים, אבל לא היו מוכנים לשום רגע של מנוחה ולשום רגע של בזבוז. הם אמרו כי באו הנה לנוח, ולא באו הנה לנוח, אלא באו הנה לראות ולהיראות. ובכן, מיד ערכנו להם את החדר, סידרנו את הדברים שלהם, ארזנו להם את כל מה שניתן לארוז בארונות, ויצאנו בדרכנו הביתה לביתה של רותה. שם כבר הייתה מוכנה להם, היו מוכנים להם איזו ארוחה קלה עם שתייה. הגענו בערך בשעה 1 בלילה, ואנחנו כרגע נמצאים בביתה של רותה, ויחד עם קולמן ורעייתו.